הקדוש ברוך הוא יקע בפרעה ומכה גם בנו. בקטנה, אנחנו בנים אתם לשם אלוקיכם, זה אהבה גדולה יש לקדוש ברוך הוא אלינו. אז הוא עושה לאדם דברים קטנים, שבתוך הקטנות האלו אני אנסה לראות בו, איפה טעיתי? מה עשיתי לא טוב שכך קרה? רגע שהאדם מתבונן, אז הוא מגיע לתוצאות. כל הצרות של האדם מתחילות מחוסר התבוננות. מה זה שיעור מוסר? שיעור של התבוננות, שיעור של מחשבה. זה נקרא פרקי מחשבה, לשבת ולחשוב, לראות איפה אני טועה. מה אני יכול לתקן? מה אני יכול להתקדם בחיים שלי? אם זה בן אדם למקום, בתפילות, בלימוד תורה שלי, בברכה, בברכות שאני עושה, בהלכות שאני מקיים, ואם זה בבן אדם לחברו, איך להיות יותר אדם, יותר סבלן, יותר מקבל את האחר והשונה. זה העבודה שלנו בעולם הזה. זה העבודה שלנו בעולם הזה. ואדם שעובד על עצמו, קודם כל מי שנבנה זה הוא, הוא מרגיש טוב עם העולם. אין לו תככים, אין לו מזימות, אין לו בעיות עם אנשים, הוא אוהב את כולם, הוא חי טוב עם כולם. הוא לא כל היום רוטן וכל היום יש לו דרישות. אין לו דרישות, אין לו כלום. הוא פשוט מבוטל לעולם הזה. הוא מבוטל לקדוש ברוך הוא, הוא מבוטל לבני האדם. הוא כל כולו פה בשביל לעזור לאחר. זה המעלה של אדם כזה, תמיד טוב לו. תמיד טוב לו, לא רק שטוב לו, יש לו עודפי יצור, מסוגל עוד לתת לאחרים משלו כדי לשמח אותם, לעזור להם. יש לעומת זאת מיד, רבותי אנשים שיש להם מיליונים, הם לא יכולים לחיות, הם לא יכולים לחיות. מי זה סיפר לי את השבוע שעבר? אני ישבתי. לא, בעצם, ראיתי את זה בעצם, ראיתי את זה בעלון שלנו. בעלון שלנו, ככה מאחורה בעלון היה סיפור שכותב אותו עמית. אז הוא כתב שם שיש אנשים שלא יודעים להיות שמחים. אז הוא אומר, ראיתי מישהו, הולך לבנק, והוא נכנס לכספומט. הוא נכנס לכספומט, והוא מוציא 50 שקל. מוציא 50 שקל, לוקח את הדף שיוצא לו בפנים, על היתרת חשבון שלו, מקפל אותו בעצמים וזרוק על הרצפה. אמר, וואי, אמרתי, בטח מסכן, כזה עני, אין לו כסף. הרמתי את הדף מהרצפה לראות מה כתוב בחשבון שלו, מיליון שקל ועובר ושם. הוא מוציא 50 שקל וזורק את הדף וקיפל אותו וזורק אותו לרצפה בעצמים. למה? הידיים שלו סגורות, אני לא יכול לענות גם אפילו ממה שיש לו. אין לו כלום. זה לא שיש לו, זה אין לו. יש לו, אין לו מיליון שקל. יש לו מספרים, הוא לא יכול לענות מהם. הוא כבול.